טוב, ואנחנו מתחילים. טוב, שלום לכולם שוב. אני אלכסנדר. יכול להיות שכבר נפגשנו, כלומר, כן, אני רואה שנפגשנו כבר. זה הרצאה שלישית בסדרה של היכרות עם מערכת לינוקס על כל היבטיה. אנחנו דיברנו פעמיים קודמות על לינוקס, מבוא בסיסי יותר, מבוא בסיסי פחות, ואנחנו ממשיכים היום למעשה בסדרה לוגית של היכרות עם מערכת לינוקס ועבודה שוטפת עם לינוקס. כאשר היום אנחנו מתמקדים יותר בסקריפטים ובשל עצמו וכל מה שמסביב לו. חשוב להבין כך, למרות שליאור אמרה שזה בהגדרה נושא למתחילים, אני כן ניסיתי בכל מקרה להכניס פה דברים טיפה יותר מתקדמים פה ושם, כי בסך הכל אנחנו לא ילדים קטנים, וכן, אני מקווה שנבין את הנושאים, ואם לא, אז כמובן שאתם מוזמנים לשאול בכל דרך. מה כן, אנחנו, כיוון שאנחנו מתקדמים ממפגש למפגש, אז כן, אנחנו מניחים הנחה זהירה ואופטימית שבשלב הזה אתם כן יש לכם את הידע ברמה שמכוסה בשני המפגשים הקודמים שעשינו. כלומר, אנחנו לא חוזרים ומסבירים מה זה פקודה CD, מה זה ספרייה, מה זה סוגי קבצים. דיברנו על הרשאות ולא נדבר כמעט שוב, כך שיש הנחות, בכל זאת כדי להתקדם צריך ללמוד משהו. אז אם אתם שכחתם משהו, כמובן שתשאלו, ואל תתביישו, ואני באמת מתכוון לזה, אבל ההנחות הן שכן יש איזשהו כבר מטען של ידע קודם. ובמצגת שאתם, אני מקווה שכולכם יכולים לגשת אליה, ואם לא, אז תוכלו אחרי המפגש, יש גם לינקים למפגשים הקודמים, אם אתם רוצים לרפרש את הידע. שאלות נוספות לגבי המבנה וחומר? www.devopsoft.io והיא תפורסם, אלכס יגיד כאילו מתי, בימים הקרובים. כן. ואם לא, אז איכשהו תשיגו אותנו דרך סלאק או ב-DevOpsSoft ואנחנו נעזור לקבל את החומרים. סבבה, אז אין צורך לצלם. כן. זה הכוונה. כן. תקשיבו כשמשהו מוסבר, תעשו תרגילים כשיש זמן מוקצה לעשות תרגילים, ופשוט תהנו ותלמדו. אז בהרצאה של היום אנחנו נדבר על בש, על של לינוקס שאנחנו עובדים אותו ביום-יום, על איך לכתוב סקריפטים, קצת נעבה את הסקריפטים בתנאי של איף, תנאים אחרים, נדבר על עוד כל מיני טריקים וסטיקים כמו משתנים, איך לעבוד עם משתנים, איך לעבוד עם ביטויים אריתמטיים פשוטים, ואם יהיה לנו זמן, אז נדבר גם על לולאות, וככל שהזמן שוב יאפשר, דברים נוספים. כאשר חשוב להבין שכל מה שנלמד, כן תעשו תרגילים, אם לא תספיקו תעשו בבית, כי שוב, אם אתם רוצים ללמוד וכן מבלים פה את זמנכם, אז כדאי תפיקו מזה מיטב, והמיטב הוא תרגילים. Practice makes perfect. לגבי הנושאים גם, תראו, לינוקס באופן כללי, מערכות הפעלה ודאב-אופס זה ים, זה אוקיינוס רחב ידיים. ואנחנו בוחרים את הנושאים כדי שאפשר יהיה להיכנס לתחום הזה כמה שיותר בקלות, אבל זה מגוון רחב ביותר של נושאים, ואתם יכולים לשאול למה דווקא בש ולא נושאים של נטוורקינג או נושאים אחרים. כי ככה, כי צריך להתחיל ממשהו, ו... בש הוא טוב לא פחות מכל נושא אחר. אז זה, כי אני שומעת פידבק, למה דווקא בש? כי בש זה אחד מאבני היסוד.
לא תברחו מזה, כל יום אתם פותחים מחשב, אתם נכנסים למערכת הפעלה לינוקס, אתם נכנסים לבש. אז זה למה בש. ושוב, כמו שאתם רואים על המסך, אני אשב לכולם. יש לינקים להרצאות קודמות, לינוקס 1.01 ו-1.02. אנחנו מניחים שיש לכם את הידע שמכוסה במפגשים האלה, ואם לא, שוב אני חוזר ואומר, תשאלו, אל תתביישו. לא זוכרים, לא מבינים, לא הייתם, פספסתם, לא הבנתם, תשאלו. בשביל זה אנחנו נפגשים. אז מה זה בש? מפאת חוסר הזמן וגם מפאת שעמום, אני אחסוך מהיסטוריה, יש הרבה מאוד... מה? זה מצחיק אותי, מה אני עושה? אני אוציא אותך נקיד. אתה מזמן לנסות. כן. בגדול, מערכת לינוקס, אפשר לדמות אותה במין שכבות. יש שכבה, או יש את הקרנל, הגרעין של מערכת הפעלה, שזה באמת פונקציות של מערכת הפעלה שמשרתות את הכל. אנחנו לא רואים אותם, אנחנו לא ניגשים אליהם, כשאנחנו נכנסים למערכת, אנחנו נכנסים למשהו שעוטף את המנגנון ומאפשר לנו בעצם אינטראקציה איתו, שזה של, שזה הפרומט, המסך השחור הזה שאנחנו תכף נראה, זה זה. כמו command.com בווינדוס, מישהו מכיר. זה בדיוק זה. זה תוכנה שבעצם פותחת לנו את החלון אל תוך מערכת הפעלה על כל אושרה. זה בש. ויש הרבה שלים, לא רק בש בלינוקס, ולמה דווקא בש? כי זה דה פקטו השל המוביל בשנים האחרונות, והוא מגמד את כל שאר השלים שהיו לפניו. בזה שהוא נפוץ, בזה שהוא נוח, בזה שהוא חזק מספיק. אז מה זה של? של זה, אני לא יודע איך זה בעברית, אינטרפרטר של פקודות. חשוב להבין? מפרש. מפרש. שוב, יש לכם רכה בתכנות או מחשוב כלשהו. הוא לוקח את הפקודות והוא לא מקמפל אותם לקוד מכונה, אלא מנסה להפעיל אותם איך שהם. זה מה שזה עושה, זה אינטרפרטר. אין קימפול, יש ביצוע. הוא גם נותן כמובן סביבת עבודה נוחה יותר או פחות, כאשר אותה סביבת העבודה, user environment, אנחנו יכולים לקנפג אותה כרצוננו. וכשאנחנו עובדים איתה ומפעילים דברים, בדרך כלל אנחנו כן מקנפגים אותה כרצוננו ועוד איך. בש גם מאפשר הפעלה של קוד או פקודות בצורה אינטראקטיבית, כלומר כשאנחנו מקישים את הפקודות, לוחצים Enter ומצפים ממערכת הפעלה לבצע את מה שהקשנו, או בצורה נון-אינטראקטיבית, כלומר בצורה אוטומטית, מבאצ'ים, מסקריפטים, מהפעלה אוטומטית דרך קרונטאב או כל דבר אחר. מה זה אומר? זה אומר שאין לנו פרומט שחור, יש לנו מעין פרומט וירטואלי שלשם נזרקות הפקודות שלנו ושם בש מבצע אותם. אבל זה עדיין אינטרפרטציה. גם כשאנחנו מריצים איזושהי פקודה מרחוק, מתחברים אוטומטית למכונה, כאשר זה כמובן נון-אינטראקטיב של ומריצים שם משהו וחוזרים חזרה, מה שקרה ברקע שהמכונה הפעילה בש, שמה לשם מעין כזה, אתם יכולים לדמות, מעין virtual prompt את הפקודה שלנו, לחצה virtual enter והפעילה את הפקודה. זה בש. הבנתם את המושג של מה זה בש? של לינוקס? אוקיי. משהו קטן, רק בדיקת מערכות. כן. מקליט. תמשיך. בסדר. אז to make the long story short, אין כמו ללכלך את הידיים. בואו נכתוב משהו קטן ופשוט. סקריפטים, הרי בסך הכל מה שטוב וחזק מאוד בלינוקס זה סקריפטים. כלומר, אוסף של פקודות שאנחנו יכולים לכתוב בתוך קובץ, לתת לבש, ללינוקס, ולתת נא לבקש ממנו לבצע, ולינוקס יבצע את מה שכתבנו. זה סקריפט. כאשר שוב אני מזכיר פעם נוספת וכנראה פעם אחרונה, ההבדל המהותי בין סקריפט לתוכנה, לקוד בג'אבה שאתם יכולים לכתוב, זה שסקריפט לא מקומפל. הוא לא מקומפל לקוד מכונה, הוא פשוט נלקח, וכל שורה מתבצע פרסינג, והמערכת מנסה לבצע את מה שכתוב כל אות ואות.
כאשר אם אנחנו כותבים קוד בג'אווה, מערכת קודם כל מקמפלת אותה לקוד מכונה, ואז אנחנו יכולים לקחת את הקוד, ובכל מכונה תואמת, הקוד הזה אמור לרוץ. כאן זה לא כך. כאן אנחנו תלויים בבש של למעשה כל מכונה, בתקווה שהוא יהיה מספיק סטנדרטי לבצע את מה שכתב. ואם אנחנו מצפים לאיזשהו output של איזושהי פקודה, אנחנו כן מקווים שהוא יהיה מספיק סטנדרטי וזהה בכל פלטפורמות שאנחנו כתבנו. אז חזרה לסקריפטים. סקריפט זה בסך הכל קובץ טקסט בפורמט אסקי. אנחנו כותבים את מה שאנחנו רוצים, אנחנו נותנים לו שמות שאנחנו רוצים, בהערה שהם לא יכולים להתחיל בספרה, הם יכולים להכיל ספרות ועוד כל מיני תווים שאנחנו לא ממליצים אבל יכולים, אבל הם לא יכולים להתחיל מספרות, רק מאות, ואז כמובן יכולים להכיל כל דבר. קונבנציה לא מחייבת לסיים את הסקריפט בנקודה SH כדי שאפשר יהיה להבין במה מדובר. זה נוח גם לנו ונוח גם לכל מיני אדיטורים שאחר כך יכולים לנחש מה מכיל הקובץ ולתת לכם את הסינטקס בצבעים מתאימים. ולפעמים גם לעשות בדיקת סינטקס. אז זה בשבילנו. אם אנחנו רוצים לבצע סקריפט, אז בדרך כלל אנחנו צריכים לתת לו הרשאות ביצוע. מה זה הרשאות ביצוע? לבצע, התכוונת להריץ. להריץ, כן. הרשאות הרצה. Run. And, כלומר, ב-Unix זה Execute Permission, X קטנה. מה זה X קטנה? זה 5-5. אם אנחנו רוצים, כמו שיש פה על המסך, 7-5-5, אני מקווה שאתם רואים משם מרחוק. 7-5-5 זה אומר שאני כבעל הקובץ יכול לעשות אותו, את מה שבא לי, לכתוב, לקרוא ולבצע, שאר אנשים יכולים לבצע את הקובץ. כלומר, הקובץ ניתן להרצה, לאקזקיושן. ואז אנחנו יכולים להריץ אותו. לפעמים, ואנחנו נדבר על זה, אין צורך במתן הרשאות הרצה, ושוב, זה בהמשך. אז מה זה סקריפט? זה סקריפט. ככה זה נראה. על השורה הראשונה אנחנו נדבר, אבל כרגע אפשר לדלג. יש פה פקודה, ויש פה עוד פקודה, ויש פה עוד פקודה. זה מה שזה. או שנתחיל כמיטב המסורת ב-Hello World. סקריפט. מה זה יעשה, אתם יכולים לנחש, נכון? איך אני מריץ אותו? בעיקר איפה? אתה צריך לבוא לבד. כן. יופי. אז זה הסקריפטים האלה. כן, זה הסקריפט שלנו. שאלות בבקשה, אתם מבינים מה עשיתי עד עכשיו? הרצת אותו? כן. מה? לא, לא הרצתי, אני פשוט רואה את התוכן שלו. רצו, אם אתם לא בטוחים... יש לך את כל הסקריפטים האלה לשרת. על המחשב שלי, כן, כן, כן. אז הראשון, משהו, סקריפט אחד. זה מה שיש בתוכו, איך אני מריץ אותו? נקודה סלש. נכון. למה נקודה סלש? כן, זה המחיצה, כאילו. במחיצה הזאת תריץ את הסקריפט הזה. אבל לא ישמעו את השאלה ואת התשובה. כן. מסבירים למה בעצם, מה זה הנקודה סלש הזה. זה אומר למערכת הפעלה מכאן. למה זה חשוב בעצם? כן, היא צריכה להגיע. אבל אני כבר כאן, כאילו, מה העניין? יכול להיות שיש דברים שתוקחים, יכול להיות ש... יש, בדיוק, יש... נכון. אני חייב לחזור גם על השאלות וגם על התשובות, כי אחרת לא ישמעו את אלה שבהקלטה. אז כן, יש יכול להיות שיש עוד כל מיני... סקריפטים נוספים בכל מיני מקומות, וחוץ מזה, מאיפה המערכת הפעלה צריכה לדעת שאני by default מתכוון לאיפה שאני נמצא. יכול להיות שהסקריפט שלי נמצא בכלל במקום אחר, שאיפה שכל הבינריס, ואני צריך להימצא בספריית הלוגים. או שאולי יש לי כמה סקריפט אחד נקודה SH בכל מיני מקומות, שגם זה קורה. בסוף זה כאילו, זה נובע מהנושא של משתמש סיפה של גרפאף. וואלה. כאילו, ואם לא משתמשים... בדיוק. וצורק עליי? כן. אני אלב. נכון. אני אפגע. יש, שוב. אז תסביר. נכון.
איך מערכת הפעלה יודעת מאיפה להפעיל את הסקריפט? אם אני מריץ אותו סתם ככה, היא לא יודעת באמת. למה היא לא יודעת? ליאור התחילה להסביר פה, יש בליניוקס, בעצם אני חושב שבכל מערכת הפעלה שאני מכיר, וזה לא הרבה, יש למערכות הפעלה רשימה של מקומות ששם היא צריכה לחפש את מה שאנחנו מבקשים ממנה לבצע. שזה נקרא פאף. כלומר, הנתיב לביצוע. הוא מכיל כל מיני ספריות סטנדרטיות, למשל, סלש בין, סלש טיסי בין וכאלה. אבל הספרייה האזוטרית הזאת, סלש וגרנט, זה לא נמצא ברשימה. אז כשאני מבקש את הסקריפט נקודה SH סתם ככה, לא יודעת איפה לחפש את זה. ומודיע לי על כך. Command not found. לא יודע מה את רוצה. לכן אני אומר לה, אוקיי, תפעיל את זה מכאן. זאת הספרייה שלי. הספרייה הנוכחית שלי זה תמיד נקודה. ותחת הספרייה הזאת, תיקח את הסקריפט 1.sh ותבצע. עכשיו, זו פקודה חד-חד ערכית, והמערכת הפעלה הולכת לספרייה הנוכחית שלי, מוצאת שם את הקובץ ויודעת שאותו יש לבצע. שאלות? ביצעתי. כן, הנה. כן, הנה. הנה. הפקודה בוצעה. ביקשתי מהמערכת הפעלה לבצע את הפקודה הזאת, וכן. הוא אכן נתפיס לי את השורה. תשימו לב, אגב, זה לא מחייב אותי, אבל זה good practice לסגור את השורות בגרשיים, או בגרש בודד, אבל לסגור בכל דרך. כדי שמערכת הפעלה תדע איפה זה מתחיל ואיפה זה נגמר. בדוגמאות הקטנות האלה זה פחות חשוב, אבל בחיים האמיתיים זה סופר חשוב. תמיד, תמיד, תמיד. אם יש לכם סטרינג, לא חשוב מה יש בתוכו, תתחילו אותו ותסיימו אותו. זה כהערת אגב. Good practice. חזרה לענייננו. זה הסקריפט וככה הוא מורץ. כאשר עכשיו אני מקווה אתם יודעים מה משמעות הנקודה סלש. כן? אז תעשו את זה. איך עושית את הקובץ? לא הסברת על השורה השנה. אני הסברתי, אבל לא ב... תשמוד. אני אראה לך, זה בסדר. השינוי הפרמישנים זה תשמוד. CHMOD. CH? MOD. השם של הקובץ? כן. שימו לב שיש טיימר רץ. כן. יש לנו פה שלושה אנשים שיכולים לעזור לכם, אז מי שצריך עזרה, אז להרים יד, אנחנו נבוא לעזור לכם לזכור קצת. ויש שם הקובץ. נדמה לי שהסברת על השורה הראשונה בסקריפט. שבנו? אתה מכיר את הטיימר? נכון. מה, איפה? לא, לא איפה. אני לא אמרתי שאני אסביר בהמשך. מה? כן, תמיד. הסקריפט הזה גם בווינדוס, גם במכונה. לא הבנתי. איך... כי בגלל שאנחנו פתחנו מכונה וירטואלית בווגרנט, הוא עושה מאונט אוטומטי לספרייה שממנו הרמנו את הווגרנט, את הווירטואל בוקס. אתה צריך ללכת לסלש וגרנט ושם תמצא את הספרייה שמשם זה רץ. כן, כן. קפה ומקלדות. הייתי מפעיל מחשב עוד בסדר. יש לי סיפורים מפה עוד לעבודה חדשה. אבל זה לא מחשב שלי, אז זה פחות. לא, סתם. לכתוב cd/bar. זאת הספרייה. גם עם הספרייה הזאת. יש משהו. כן. לא, לא. אתה...
עלית מכאן, ליצור כאן סתם קובץ, טאץ' משהו, טאץ' ABC. אנחנו בכל זאת צריכים לתת להם קצת לחכות לעשות לימוד קצת לבד. זה רק הסיכה הזו שנערצת בסלש ועד רב. כן, בוא נראה. לא, פשוט יש לי פה כאילו איזה... מה מצב? וגנר שירף לי מזמן, זה משנה? כאילו כאילו... לא, כאילו הייתה שאין חלילו. יש לי נצל, אבל כאילו לא מכנתי חבר וצריך... רוצים לתכם, כאילו צריכים לומר כדי שאלה שזה... כן, אבל תהיה. כאן אנחנו... לא, אנחנו לומדים מאפס. אז בשם התרגול הזה, אתה לא צריך את כל הקבצים. זה כתיבת שעשיתם שופים, משהו. אז אני רוצה לספר לך חדשה, איקיה. אתה נכנס לתוכה, ולכן המקום הבן, אתה עושה וגרם, איזו, שהיינו ברור, זה לפרטי. אז יש משהו להקים, אף הוא מלא למקומות שזה, יבחין, לא יודע את הלוח. לא יודע מה ללו. CD, סלש וגרם. כן, צריך סוגריים, אני רואה שכולם הצלחתם, נכון? טוב, זה... תראו, אין כמו לנסות. האצבעות צריכות לזכור או פשוט לתרגל את הדברים האלה. בלי זה שום דבר לא היה. זה כמו ללמוד שחייה בחדר הרצאות. עד שלא תקפצו לבריכה, לא שווה כלום. שאלות? משהו? הערות? תובנות? משאלות? תחליפי את המרצה. יאללה, כן, המרצה לא משהו מה לעשות. טוב. שפה הזאת גם נקרא איזה באש. מה? שפה, כמו שכתבנו עכשיו בקריפטו, זה גם באש. אין שפה, זה באש. זה פשוט פקודות של באש. אנחנו כולה מה שעשינו, איגדנו אותם בתוך קובץ.
כאילו ההבדל בין בש לשלם? זה שני שלם שונים. שני שלים שונים. כן. זאת אומרת, בש זה סוג של של? כן. Born again shell. ושל זה של. ויש עוד K-shell, ו-TC-shell, ו-C-shell, ואני בטוח שיש עוד כמה. זה אלה רק שאני עבדתי איתם, אז זה מה שאני יכול לדבר עליהם. כל אחד יש לו יתרונות, חסרונות כאלה ואחרים. בש פשוט כשהוא הגיח כסופה של כל הדברים הטובים של כל השלים שהיו. כן. אז פשוט להבין, חברים, אתם איתי? חשוב להבין מה היה פה. סקריפט, כמו שהייתה פה שאלה, מה כתבנו? זה סופה של פקודות. כמעט כל דבר שאתם יכולים לכתוב בשורת פרומט, אתם יכולים לכתוב בתוך סקריפט, ככלל. פקודות רגילות כאלה ואחרות בתוך הסקריפט, כמו שיש פה על המסך. אקו אתם יכולים לכתוב מפרומט. Who am I, אתם מכירים את הפקודה? נכנסנו למערכת, מי זה אני? מי היוזר שאני משתמש בו? למה זה נראה קצת טיפשי, כאילו, זה כמו איך קוראים לי, כן? אבל כשאנחנו מתחברים אוטומטית למערכות כאלה ואחרות, כן חשוב לפעמים להיות מסוגל לזהות בצורה אוטומטית את היוזר שכרגע אנחנו עובדים איתו, ולפי זה לפעול. CD לאנשהו, דולר הום זה משתנה סביבה שתמיד מגדיר לי את ספריית ההום שלי. דיברנו על זה גם, לכל יוזר תמיד מוקצת ספריית ההום, שממנו הוא מתחיל כשהיוזר נכנס למערכת. LS עם כל מיני פלאגים. כל הפקודות האלה אני יכול לעשות מפרומט, כל הפקודות האלה אני יכול לעשות מתוך סקריפט. לכן זה מאוד חשוב לאוטומציה. עכשיו לגבי השורה הראשונה. מה זה השורה הראשונה הזאת? סולמית, סימן קריאה, בין בש. אמרנו שתתעלמו כרגע, אבל הגיע הזמן קצת לתת על זה את הדעת. סולמית זה קומנט. כן. באופן כללי, כמו שאמרו פה, סולמית זה הערה בשל, comments. אבל פה זה לא בדיוק הרי, נכון? מה זה אומר? ואם אני לא אשים את זה, מה יקרה? בדיוק, בדיוק. אם אני לא אשים את זה, אז הוא עדיין יפעיל איזשהו של, אבל אנחנו לא יודעים מה זה, כי הוא יפעיל משהו דפולטיבי. עכשיו, מה זה השורה הראשונה המיוחדת הזאת? בעצם כשאנחנו מבצעים סקריפט, כשאנחנו מבצעים אותו באמת, נקודה, סלש בשם הסקריפט, מה שקורה שמערכת הפעלה פותחת תת של, כלומר עוד של, בייבי של ממה שאנחנו נמצאים, ובתוכו מבצעת את הפקודות האלה. עכשיו איזה של היא תפתח מערכת ההפעלה? אנחנו אומרים לו בשורה הראשונה. אם לא נגיד לה, ייפתח של דפולטיבי. אז אתם יכולים לשאול, אז למה לנו להתאמץ? למה לנו להתאמץ? אני יודעת, אמרתי לגבי פייתון שזה מאוד קריטי. גם וכן. ויעבוד חלקית. כמו שכן, אני חייב לחזור לזה. בפייתון זה קריטי, כי אם אנחנו לא נכתוב, אנחנו צפויים לצרות. כמו בפייתון, גם בשל, אנחנו פשוט לא יודעים מה יבוצע. היום אנחנו רוצים בווירטואל בוקס הזה, מחר סקריפט שלנו, שאם הוא קצת יותר רציני, ירוץ במכונה אחרת. איך אנחנו יכולים להיות בטוחים שזה בדיוק השל שיבוצע? כי שלים בין היתר הם שונים קצת בסינטקס. הפקודות רצות קצת באופן שונה. האוטפוט של הפקודות קצת שונה, אז אם אנחנו מסתמכים על האוטפוט של הפקודה, אנחנו עלולים ליפול. בפייתון זה פשוט obvious, פייתון 2 ופייתון 3 פשוט לא ירוצו. לכן אנחנו מאוד מאוד רוצים לכתוב באופן מפורש explicitly את השל שאותו אנחנו רוצים לבצע. כי כשאנחנו, מה מיוחד פה? כשאנחנו מבקשים ממערכת ההפעלה לבצע סקריפט, כלומר לבצע את האינטרפרטציה של הפקודות, המערכת ההפעלה צריכה לדעת מי בעצם השל שיאזין ויבצע את האינטרפרטציה, את פירוש הפקודות. והפעלה שלהם. וכך אנחנו אומרים לו במפורש.
אם זאת השורה הראשונה, וזה חייב להיות שורה הראשונה בלי רווחים, הוא פשוט יפתח את הסקריפט שלנו ויחפש את הסימן המיוחד, סולמית סימן קריאה, בשורה הראשונה. אם הוא מוצא את זה, הוא יודע, אהה, זה השל שאני צריך לפתוח, ובתוכו אני אבצע את האקו, CD ו-LS. אם זה לא יהיה, הוא יפתח כל של שיוגדר לו כדפולט. שאלות? השורה הזאת נקראת שבנג. יכול להיות כמה שלים במכונה? בדרך כלל יש כמה שלים במכונה, כן. מסיבות שונות ומשונות. יש גם קובץ, אני לא זוכר, אפשר לעשות גוגל, שמראה לך את רשימת כל השלים שמותקנים. עוד משהו? שוב, חשוב להבין מה משמעות השורה הזאת. זה השבנג. עכשיו, איך זה מתבצע? פה באמת יהיו איתי, כי זה חשוב, יש הרבה מאוד טעויות לאורך שנים עם הדברים האלה, חשוב פשוט לחדד את הנושא. מה שאני אומר עכשיו זה לאו דווקא לינוקס בסיסי, אבל חשוב שתדעו, תצאו מפה עם ההבנה של מה שקורה. כשאני אומר לפארנט של שלי, כלומר לשל שאני נמצא בו, תבצע לי את הסקריפט שלי, והשורה הראשונה היא שבנג בין בש. מה שקורה שהוא ייקח את הבין בש, אם הוא נמצא שם כמובן, ויפתח אותו כסאב של, כלומר צ'יילד של. בתוך הסאב של הזה הוא יבצע את הפקודות, ואחרי הסיום הסאב של הזה ייסגר, כאילו שלא היה, ואנחנו חוזרים לפארנט של שלנו. למה זה חשוב? חשוב להבין שמה שקורה בתוך הסקריפט עם שבנג יתבצע, וגם בלי שבנג, יתבצע ב- לא בשל שלנו, אלא בצ'יילד של. אתם איתי? כן. השלכות תכף נדון. יש השלכות ששוב אנשים אוכלים אותה לאורך שנים כשהם פשוט שוכחים או לא מודעים לזה. ולומדים את זה הרדווי, מה שנקרא. אמרת שגם אם אנחנו לא שמים את השבנג הזה, זה עדיין פותח לך צ'יילד של... נכון, אבל אנחנו לא יודעים איזה. אם אנחנו מבקש... אם אני שם את זה, אני יודע שהוא פותח צ'יילד שלי. מהסוג שאני בדיוק מצפה ממנו. הייתה שאלה מה ההבדל, כי אין את השבנג, אז בכל מקרה יפתח של, כן, אבל אז אנחנו לא בטוחים איזה. יכול להיות שבמכונה אחרת זה של אחר, ואז שוב, unpredictable behavior. לא רוצים את זה. רוצים תמיד לדעת שזה זה, ולא משהו אחר. אבל פה הנקודה היא שזה של אחר. צ'יילד של. הייתה שאלה מיידית, מה ההשלכות? יש השלכות. אולי לא ברמה של אקו ו-CD, אבל יש השלכות, נדבר על זה. כרגע רק להבין שכשאנחנו מריצים סקריפט, הסקריפט רץ בשל שונה. של שיורש את ההגדרות של השל שלנו, אבל הוא של נפרד. שאלות בבקשה, כי זה חשוב מאוד. אתם עמומים? טוב. מתביישים. אל תתביישו, באמת שלא. אנחנו שוב מבלים פה את זמננו היקר בשביל לא להתבייש. כי שוב, השלכות של זה אני רואה לא כל יום, אבל רואה לאורך השנים, אז עדיף להתבייש, לא להתבייש כאן. השלכות יבואו, כן, לכשנגיע, בסדר. אז עכשיו, שוב, ראינו את, למשל את הדולר הום, עכשיו נדבר על הדברים האלה קצת יותר. משתנים. מה זה משתנים? משתני סביבה? משתנים זה משתנים כשאנחנו יכולים להגדיר, ויש כאלה שאנחנו מקבלים בחינם מהמערכת ההפעלה. ויש כאלה שאנחנו מקבלים בחינם מאותו השל שאנחנו משתמשים בו. זה לשאלה במה השלים שונים אחד מהשני, בסט של משתני הסביבה הדפולטיביים שהם מגדירים לנו, בין היתר. יש כאלה שהם זהים כמו אלה שבאים ממערכת ההפעלה, ויש כאלה שבאים משל עצמו.
אז מה זה משתני סביבה? דולר יוזר. זה אותו יוזר שאני בעצם עושה איתו לוגין. משתנים, כמו שאתם יכולים לנחש, מתחילים בדולר. אז בואו נעשה משהו, כן. אתם רואים את המסך שלי? כן, אני חושב ש... זה עמוד אותה פרקייסטים. לא. לא אכפת להם. רגע, למה... יש בס פרקטיס של משתנה סביבה עם הפרקטיס. למה זה קטן? הוא לא נותן למה, אבל הוא בקייס. מי זה לא קטן? כן, מוזר, אה? אני כותב איך הוא יוזר בלובר קייס או לא כותב? לא. יש, כשמשתנה סביבה כבר קיים... נו, זה כבר די גדול. קודם כל... זה גדול? ולינוקס זה מערכות הפעלה כסנסיטיב. נו, רואים. אתם רואים משם את המסך? טוב, בסדר. אז משתנים. זה להגדיר, שנייה, רק נשאל את השאלה. אז דבר ראשון, אם יש כבר משתנה סביבה, כמו שהוא כתוב, ככה אתה יכול למצוא את הערך שלו. אבל אם אתה רוצה להגדיר אחד חדש, הבסט פרקטיס שהוא יהיה באפרקס, אבל לא חובה. לא חובה. שוב, הדבר היחידי שהוא באמת מתבקש, שהוא לא יתחיל בספרה. הוא יכול להכיל אפילו ספייסים, למרות שזה ממש גרוע. ברור. הוא יכול להכיל עוד כל מיני דברים שאנחנו ממש ממש לא רוצים, אבל זה אפשרי. עכשיו, אוקיי, הנה משתנה סביבה יוזר. איך אני ניגש אליו? אני עושה אקו, תראה לי את התוכן. עכשיו, מה שקורה, שאקו לא עושה בדיוק, הוא לא כותב לי דולר יוזר כמו שזה, הוא כותב לי את הערך של המשתנה. סבבה. אני רוצה משתנה סביבה AA. יש לי אותו? לא. אז מה, איזה ערך הוא מראה לי? כלום. איך אני מגדיר משתנה סביבה? AA שווה... טוב, בוא ניתן קרדיט למי שמערך אותנו. מה זה AA בעצם? משתנה שאני רוצה להגדיר. כן, אבל מה AA? משתנה סביבה, סתם בעלי. הוא המציא AA. אה, המצאת. כן. אה, את לא אוהבת AA. יאללה. יותר טוב? זורמים. אוקיי. מה קרה עכשיו? נוצר משתנה סביבה חדש. איך אני ניגש אליו? עם דולר. עם דולר. עכשיו תשימו לב, אני עושה טאב והוא משלים לי. כשאתה עושה השמה לתוך ערך ולא עושה לו קימפול? אין קימפול. אין קימפול. שום דבר. מה הוא ייתן לי עכשיו? נכון. משתנה סביבה, ככה זה עובד. נכון. עכשיו, כשמבקשים מאיתנו כאנשי דאב-אופס, תסדרו לי את סביבת העבודה, 80% ממה שאנשים מתכוונים אליו, זה תסדרו לי את כל משתני הסביבה הנכונים. שיצביעו למקומות הנכונים, שיכילו את הערכים הנכונים וכהנה וכהנה. משתנה סביבה. יש משתנים שאנחנו מקבלים בחינם, כמו יוזר, כמו פאף, כמו PWD ועוד כל מיני, רשימה ארוכה מאוד, ויש כאלה, כמו שראיתם, קוקו, שאני הגדרתי בעצמי, כי ככה בא לי. אוקיי? פקודה אחת שכדאי לזכור, דייט. אנחנו משלבים פה משתנים ופקודות שכדאי לדעת. דייט, מה זה דייט? כן. קשה לאנשים צעירים, זה... בשבילם זה משהו אחר לגמרי. אוי, ואווי, כן, דייט, כן, דייט הכוונה בתרגום האנגלי. לא חשבתי. גדול. לא משנה. כן, לינוקס עדיין זה מערכת הפעלה שנוצרה בשנות ה-70, אז... דייט עם כל מיני פרמטרים, אז אנחנו יכולים לפרמט את האוטפוט שלו כאיך שבא לנו. למשל, אנחנו רוצים לעשות... ככה. אני בטוח שתנחשו מה זה יעשה. כן.
למה זה טוב? כי אנחנו יכולים להגדיר משתנה למשל timestamp ולשמור בתוכו את האוטפוט של date. ואם אנחנו עושים קבצי לוג, פשוט מוסיפים אליהם לתוך השם את ה-timestamp. ואז אנחנו יודעים בדיוק מתי הלוג נוצר. ולפי זה אנחנו יכולים אחר כך למיין, למחוק או לעשות עם הלוגים את מה שבא לנו גם בצורה אוטומטית. יש עוד פקודות נוספות שאתם יכולים לנסות ששולטות בתאריכים. מה עוד אפשר לעשות עם המשתנים? אנחנו יכולים לתת למשתנה את האוטפוט של פקודה. למה הכוונה? אני יכול לומר ככה, יש לי את הפקודה date עם כל מיני פרמטרים, ואני יכול לומר, אני רוצה my date שווה ל... תשימו לב איך אני עושה את זה, דולר ובסוגריים את הפקודה. ככה. שוב, עם טאב אני משלים, אם יש לו השלמה חד-חד-ערכית, ויש לי משתנה. למה אתה חייב להגיד לסוגריים? כי למעשה מה שקורה, שמערכת הפעלה מבצעת את מה שיש בסוגריים, ואז נותנת את האוטפוט למשתנה. כן, אבל כאילו אם אתה עושה דולר... שרשרתי פקודה למעשה. אם אתה עושה אבל דולר ו... אתה תגיד להם. תעשה את משהו... את מה? כן. בלי סוגריים? בלי סוגריים? תראה מה קורה. אני חושב שהוא ייתן... רגע, עם דולר או בלי? עם דולר. ככה? לא, בלי דולר. לא יודע מה זה דייט. ככה? הוא לא ידע מה זה דייט? וואו, הוא ידע ועוד איך. אוקיי. הוא רק יגיד מה יש לך פה אחרי הפלוס. אם אתה שם רק דייט? אז כל הדייט. אוקיי, ככה? כן, אז זה יקבל את הערך של... לא, מה עכשיו יהיה הערך של my date? אתה תקבל מה שקיבלת למעלה. אני אקבל את מה שקיבלתי למעלה? תחשוב כמו של. אל תתחכם, תהיה כמו של. מה אני מקבל עכשיו? תקבל date. כן, רצית date, קיבלת date. כן, בלי התחכמויות. נכון, תזרום פשוט. איך הוא יכול לקרוא? איך הוא יכול לקרוא? בסוגריים? בדיוק. ככה, ככה, וככה. פום. מה עכשיו? אתם רואים את המסך? תשים לב. עכשיו עשיתי אקו מיי דייט, תראה מה קיבלתי. אוקיי? למעשה, כשאני ביצעתי את ההשמה, הוא ביצע את הפקודה, לקח את האוטפוט שלה ונתן אותו למשתנה שהגדלתי. דרך, אני, רגע, שיהיה לכם יותר נוח, דרך פחות מומלצת לעשות את אותו הדבר, יותר מסורתית ישנה, לעשות את זה ב-backquotes. אותו דבר בדיוק. תבצע את הפקודה ותכניס את האוטפוט ל-my date. נקבל את אותו הדבר, רק עם timestamp קצת יותר מעודכן. הנה. מה עדיף? עדיף סוגריים. חד, חד... דולר וסוגריים. דולר וסוגריים. לשם הסדר הצורך? לשם הסדר וגם לשם זה ש... יש תנאים מסוימים, בעיקר עם סטרינגים ו... פקודות עם output של string עם כל מיני special characters, ה-backquotes לא לפעמים נותנים output שהוא unpredictable. אז למען הסדר הטוב, אם תתקלו ב-backquotes תדעו שזה אפשרי, כשאתם כותבים תכתבו עם סוגריים. כי זה פשוט עושה, כן, הוא יודע להתמודד עם זה יותר טוב. שאלות שוב. יאללה. לעבודה. תקראו טוב טוב את כל מה שכתוב על המסך. אני כותבת בזה, גוגל is a friend. הבנת, אלכס? אני המצאתי. נכון.
את זה? עכשיו אני מסוגל להרבה קודם. אני כמו של בלי דייטים. לא קראת את הקלט לדייט? לא שמעתי. טוב, יאללה, שאלה. כן. אתם יכולים להשתמש בנו גם לקיצורי דרך. כתבתי את זה בתוכנה, DS, בלי אינטגרטית ולא NVIDIA. ה-NVIDIA הפריע. זאת רק חולל. הבנת? ואז כאילו שכשמתחים? מה, הוא לא מסתדר עם... איזה קפץ סקריפט קשה? איזה? הסקריפט הזה, האקסרסייז הזה שקשה. תקשיב, אנשים לא כיתה א' בדיוק. לא קשור. יש קצת שכל בנושא. מה הקשר? חושב שזה קשה מדי? נראה? מי אמר שזה דאב-אופס של זה קל? לא, דאב-אופס לא קל. זה כיף. תשאל אותם בסוף. דאב-אופס זה כיף. אבל כל הפקודות האלה כבר הוצגו במצגת הזאת. כבר אתם יודעים מה... באמת? כן. בסוף, זה הקודם. כי השאלה הזאת צריך לבוא אחרי דונה. יס. אני די בטוח, שנייה זה עבור כאן. יש לנו טעות בשקף של הדרך. בטוב, יש לנו קומנד אפטיים. כן. לא הבנתי. אפטיים זה כאילו כמה זמן המכונה באוויר. כן. מה זה קשור לדייט? הוא אומר שיש עוד פקודות של דייט. זה לא קשור, בשום צורה שלי. אפטיים ודייט, סוף. קרוב, אבל לא, פחות. הוא מביא לך דייט. תתייחסי לזה איך שאת רוצה, בדייט כזה או דייט אחר. אפטיים. מעניין דווקא. טוב, אולי לא באמת. מה? זה דייט, זה שער עוד כל מיני דברים. מה ה-PPTX? למה זה לא קורה? אני לא רוצה להגיד את זה עכשיו. רציני? והוא לא צועק, הבנתי. כן, אני יצרתי את הצעקות. אנחנו מקליטים. הזמן נגמר אבל. אז עוד דקה. לא,
רוצים עוד כמה דקות? לא נגמרו 10 דקות, זה במקרה אלכס שיחק עם ה... נגמר, נגמר. כן? טוב. חברים, אנחנו חייבים להתקדם. טוב, תראו, בואו אני גם אעשה את זה כדי שנוכל לקבל פתרון בית ספר, מה שנקרא. סנאים. כן. Current user. או פשוט who am I. System time, לא משנה. טוב, אתם איתי? בבקשה. שוב, עשיתי סקריפטון קטן שעושה את מה שמבקשים. יש את ה-host name, יש את ה-user, יש את הספרייה הנוכחית ו-system time. ואם אני רוצה את ה-IP כ... IP, אז אני יכול לעשות hostname-i. ככה. אתם איתי? שאלות בבקשה. hostname-i, ככה. עם הגדולה. ואם אני עושה MS קטנה, לעומת זאת זה רק שם, שזה עדיפות. טוב. יש. אקו דולר זה אקו של משתנה. בלי כלום זה פקודה. באפר קייס? כן. זה אמור להיות אותו דבר. זה משתנה שבעצם מחזיק את הערך. הוסטנאים כפקודה מנסה לקבוע. טוב. תקשיבו עכשיו. משהו קצת יותר מתקדם. משתנים. אתם זוכרים, אמרנו שכשאנחנו מבצעים סקריפט, מה שנפתח ובעצם מתבצע זה של child, שהוא יורש את כל המשתנים שלנו. מאבא, מהפרנט. ואנחנו יכולים להגדיר משתנים שכן יורשו ויש כאלה שלא. מה זה אומר? אני יכול לומר ככה. תראו, אני עושה משתנה AA שווה ל-A באפר קייס, שזה כמובן אפר קייס ולואר קייס, זה שני דברים שונים בתכלית בלינוקס. ועוד משתנה אני מגדיר עם שורה אקספורט. גם משתנה. ואם אני עושה אקו, תשימו לב, שניהם מקבלים את הערכים והכל סבבה, נכון? אין הבדל. מה עושה אקספורט? אקספורט אומר למשתנה, כן תלך לשל הבן שלי. תראה מה קורה אחר כך. אני כותב פקודה בש. אני פותח ידנית סאב של. ותראו איזה פלא, בסאב של של הבן שלי אין את המשתנה AA, אבל BB דווקא כן. כאילו מוריש לו את זה. כן, וזה ההבדל. כשה-A הוא לא פתח סאב של. לא, אני פתחתי פה. לא, אומרים ש-A לא פתח סאב של. שניהם לא פתחו שום דבר. פשוט אחד מוגדר כמשתנה מקומי בשל שלי, והשני מוגדר כמשתנה גלובלי שכן ילך לבנים. ואכן כשפתחתי בן, שוב, הפרומט לא השתנה כי זה עדיין בש. אז אנחנו לא רואים ויזואלית שמשהו השתנה. אבל זה כן סאבשל, כי בש
פותח לי סאבשל חדש. הוא אומר, אוקיי, כאן כבר, אתם רואים על המסך, האקו AABB זה כבר בתוך של הבן. והשל הבן לא רואה את ה-AA. אתם רואים, במקום ה-AA אין כלום. הוא לא קיבל אותו. מה המשמעות של הסאבשל? אתה כשאתה מריץ סקריפט, אתה מריץ אותו בסאבשל, כמו שאמרת. לא, זה שאל בתוך השאל. למה אתה צריך עוד שאל בתוך השאל? האם יש כזה צורך? יש. אתה כשאתה מריץ סקריפט, שוב, מערכת ההפעלה לא שואלת אותך אם יש צורך או לא. אוקיי. ולכן, אם יש לכם משתנים שאתם חושבים שכדאי שהסקריפט שלכם יכיר עוד לפני שהוא רץ, תגדירו אותם עם אקספורט, אחרת לא יהיו. אם יש סאבשל לסאבשל, הוא עדיין ידע לקבל את זה, נכון? האמת שלא ניסיתי, אבל ייתכן שכן. כי הוא חושב על זה שכאילו על האבא, הוא יקבל את כל הערכים של האבא. השאלה הייתה, אם יש בין כאילו סאבשל לסאבשל, האם הוא יקבל את הערך? והתשובה היא שלא יודע, אבל מעניין לנסות. אקו, לא, בואו נעשה ככה. AA שווה var 1. בסדר? אקספורט BB שווה var 2. אתם איתי? מה עשיתי עכשיו? הגדרתי שני משתנים. אוי. AA ודולר BB. מה אני מקבל עכשיו? שניהם. את שניהם. למה? כי אני בשל שלי. אני פותח של בן, סאב של. שוב, מבחינתי זה אותו דבר, אבל אם אני עושה עכשיו אקזיט, אני חוזר לשל אבא. ואם אני בשל אבא עושה אקזיט, הוא יסגור לי את כל החלון, וזה אני ממש לא רוצה. אם אני עושה פה אקו, אתם רואים, אגב, הוא לא שומר את ההיסטוריה, אני... כי זה של חדש, אין כלום. אני רואה רק את, את המשתנה השני. ואם אני עושה עוד אחד, העיקר לא לשכוח כמה יש, הוא עדיין מקבל אותו. ואז אני יוצא פעמיים, זהו. שאלות לגבי אקספורט. שוב, אני אומר, למה זה חשוב? אם אני עושה עכשיו אקספורט BB שווה var 2 בדוגמה הטיפשית הזאת, ומריץ סקריפט כלשהו, הוא יקבל את ה-BB. את ה-AA הוא לא יקבל. כלומר, הוא לא ידע מזה. ויש על זה נפילות על ימין ועל שמאל כמעט כל יום. מתי אני אשתמש באקספורט? מתי אני זקוקה או זה סתם? כשאת לא זקוקה, אל תשתמשי. מתי אני להשתמש באקספורט? מתי זה אוברקיל? אין איזשהו אוברקיל יותר מדי. אם את עושה איזשהו פעילויות, נגיד בתוך הסקריפט משהו מקומי ולא חשוב, או יש לך איזשהו משתנה בשבילך משהו קטן, או לא יודע, להחזיק טיימסטמפ כלשהו, אז לא, אין באמת צורך באקספורט או משהו כזה, אבל אם יש משתנים יותר חשובים, נגיד מיקום ספריית הלוגים, או מיקום, לא יודע, ספריית הסקריפטים שאת צריכה להריץ, או איזשהו ערך של איזה משהו שאת מחשבת שאת צריכה להעביר לכל מיני מערכות חיצוניות בתוך הסקריפט, אז זה מתבקש. טמפלייט כזה. כן, פשוט קומנד, כמו קומנד. אז לצורך העניין עשו אקספורט ו... כן. טוב. הייתה פה דוגמה, מה שאמרו, שהגדירו באיזושהי מערכת פקודה סטנדרטית שתוביל משתמשים לאיזשהו מקום שמסתמכת על כל מיני פרמטרים, ופשוט עשו לו אקספורט כמשתנה כדי שיהיה זמין לכל המשתמשים. אז כן, דוגמה קלאסית, כן, לאיך שאפשר להשתמש באקספורט. אז שוב חשוב להבין מה ההבדל בין סתם השמת משתנה לאקספורט. אקספורט כן יתפוס להבא. עכשיו תראו, משהו קצת בכיוון ההפוך. יש לי סקריפט,
חמוד מאוד, עושה אקו, מגדיר משתנה, עושה אקו למשתנה כדי לוודא שהוא אכן קיבל את הערך, אני מריץ את הסקריפט, מקבל את המשתנה המוגדר, נכון? ואז עושה אחרי הסקריפט אקו למשתנה ואופס, הלך לו. מה קרה? הוא מוגדר בתוך הבן שלך, בגלל שהוא רץ בתוך של בן, לא? הוא מוגדר בתוך של בן, ו? מוגדר אתה באבא. ואני באבא, ו? לא מכיר, לא עשית אקספורט. לא עשיתי אקספורט, אז הוא לא מכיר. יאללה, בואו נעשה שלוש. לא, נעלוס את זה. אני עושה ככה. AA היה, BB היה, CC שווה my, כן? אני עושה אקו ל, אני עושה ככה, תשימו לב, CC is, ואז אני עושה ככה. ככה אני יודע שהוא ייקח בדיוק את הערך של המשתנה CC. אני אומר לו, שם של המשתנה מתחיל אחרי הסוגר המסולסל ונגמר בדיוק אחרי הסוגר המסולסל. כאן זה טיפה מיותר, אבל אם אני רוצה להמשיך פה, נגיד לשים נקודה, אז מערכת הפעולה עלולה לחשוב שהנקודה היא חלק מהשם. וכאן אני אומר לו בעצם לא, המשתנה ה-CC שלי מתחיל ונגמר בין הסוגריים המסולסלות. עכשיו בוא ננסה להריץ. אמיתי? אני אעשה קאט. הנה, בסדר? מה קורה עכשיו? מה אני עכשיו אמור לקבל על המסך? CC is my variable ונקודה בסוף, תשימו לב. עכשיו אוקיי, בסדר, אחלה, הגדר למשתנה, נכון? מה אני מקבל עכשיו? נאדה. למה? כי המשתנה ה-CC נכון רק לאותה סביבה שהשל פתח וסגר. תשובה נכונה בהחלט. זה מה שאמרתי אז. מה עושה שבנג? השורה הזאת, הבין בש, הוא פותח סאב-של. עכשיו תגידו, אבל אני חייב את המשתנה הזה, אני מריץ סקריפט, אני חייב אותו. הוא עושה לי כל מיני פעילויות, מגדיר כל מיני דברים, אני חייב את המשתנה. מה הקטע? אקספורט. זורם. יתרה מזאת, אתם יודעים מה, אני אקרא לו DD, בסדר? CC, לא. שלא תגידו שהוא היה כבר. חדש. בסדר? רק לבד, כן? בסדר? עם אקספורט והכל. מריץ מקבל אקו DD. מה עכשיו? לא. האמת שהתשובה הנכונה כבר הייתה. הסקריפט מריץ סאב-של, ששם הוא מגדיר את כל הדברים האלה. הוא עשה אקספורט ל-DD, נכון? הנה. כי זה צ'יילד. נכון. אז מה זה אומר? שאם אותו סאב-של יפתח עוד סאב-של, שם ה-DD יהיה נכון. אבל אני אשאל אבא, מאיפה אני יודע מה קורה שם? אני לא יודע ולא יודע. יש רצון כזה? זה יותר מסובך ולא במסגרת מה שאנחנו מדברים. אז איך בכל זאת אני מריץ משהו ומקבל את מה שאני צריך חזרה? כן, אני לא פותח של חדש. לא רוצה. אני רוצה את מה שמתבצע אצלי עכשיו כאן. אז מה זה אני עושה? יש דרך להריץ את הפקודות של הסקריפט בשל הנוכחי. על ידי הרצת סורס. סורס או סתם נקודה. שזה אומר בעצם לשל שלי, אל תפתח סאב-של, קח את כל הפקודות כפי שהן
ותפרש. ואז הוא לוקח את השורה הראשונה, רואה סולמית בהתחלה, ואומר, סבבה, סולמית זה קומנט, מתעלם, ממשיך הלאה. ממשיך הלאה ומנסה לבצע את השורה, את השורות הבאות כפי שהן. אבל מה בשל הנוכחי? לא, אני בשל הנוכחי שלי עכשיו. זה יעשה בעיות אם אני אפתח איזשהו שאל שאני לא יודע מהו איפשהו, אבל פה אני כן יודע. חוץ מזה, אני באמת צריך את זה. יש איזשהו סקריפט שמבצע כל מיני דברים ומחזיר לי אוטפוט של, לא יודע, סט של משתנים שמגדיר לי משהו אחר. אני חייב אותם, מה אני אעשה? אז מה אני עושה? במקום לבצע את הסקריפט, אני אומר לו, אני עושה סורס לסקריפט. נקודה או סתם סורס? תשימו לב מה קורה עכשיו. על המסך אין שום הבדל. למה? כי הוא לקח את מה שהיה וביצע. אבל מה? אני עושה אקו דידי ווואלה. למה? כי עכשיו הפקודות רצו בשל הזה. שום דבר לא נפתח ושום דבר לא נסגר. ויתרה על כך, אם אני עושה סורס למשהו, אני לא חייב executable permissions. מספיק לי... שאלות בבקשה. הלם טוטלי. יאללה, לעבודה. תגדירו איזה סט של משתנים, שהמשתנה הזה יכיל את מספר הקבצים שיש לכם בספריית ההום, והמשתנה צריך להישאר אחרי שהסקריפט רץ. ואם אתם רוצים להתחכם, אז שהמספר הזה יכיל את כל הקבצים שיש בספרייה. Thank you.
אז 5 דקות. רק ודאי שהקלטה עובדת. איך רואים את הפרצים? איך סופרים? יש פקודה work count, WC. לא, אתה צריך משם שעדיין. WC, אתה יכול להוסיף מינוס אל. כלומר, לספור רק את השורה. איך קוראים לך עוד כל מיני? מינוס אל? שקף לפני זה, איך להתמודד? איך זה צריך עכשיו לצלם את המספר ה-1,000? לא, הרי זה סקריפט בסדר גם. אולי
the script that defines the variable. The variable should contain the number of files. What I'm going to say. No, I'm going to come with the script. Yes, but that you seem to say. חברים, אנחנו חייבים להמשיך. זמננו קצר לצערי. פה אנחנו נמצאים כשאנחנו מריצים שתי נקודות באותו שם. לא צריך לצאת, לא צריך לנקום באבא. לא צריך שום דבר, כן. אני לא בעד עבודה קשה. טוב, בואו נעשה את זה גם. או שיש לי כבר מוכן במקרה. הנה. פתרון בית הספר. תראו, זה הסקריפט שלי, שורה אחת. חברים? נו. ככה אני, שוב, כמו בכל מערכת הפעלה נורמלית, יש הרבה יותר מדרך אחת לעשות את כל הדברים נכון. ככה אני עשיתי את זה. האם זה יותר נכון ממה שאתם עשיתם? לא. זה, למה זה לא עבד? לא עבד, אצלי זה עבד. למה? נניח לתוך עניין כאילו שה-LS מינוס A דולר רון נותן לך רשימת קבוצים, נו. WC מינוס L, נו, סופר אותם. נו. ואז הוא מנסה לבצע את הפקודה שנקראת 8. לא, לא. אין פקודה כזאת. לא. הוא הכניס את הערך לתוך המשתנה. נכון. אני לא מבצע, הוא מבצע את זה. את האוטפוט קרי 8, הוא עושה הום פלס שווה לי. אז אנחנו עושים את זה פה. יאללה, בוא נעשה, סקריפט 3. טוענים שזה לא עבד מה שאני רוצה. הוא לא שם אקו. הוא לא שם אקו. הנה, זה הסקריפט. בואי, אפילו בלי ניו ליין, זה לא טוב. רגע. תמיד עדיף ניו ליין ליתר קריאות. מה עושה ה-A? רגע. בלי ה-A הוא נותן לי 0. מה עושה שנייה? קודם כל בוא נריץ, כי יש הטוענים שזה לא ירוץ. לא, זה אני לפחות עם מה שראיתי אצלו. בסדר, תגידו, אם אני מריץ את הסקריפט כפי שהוא, אתם רואים אותו על המסך, האם הוא ירוץ? בהנחה שיש לו הרשאות אקזקיוטיבל. מחזיקים אצבעות. הוא רץ, בסדר, אבל הוא לא, כאילו, מה... רגע, אתה צריך להדפיס את התוכן. בסדר, אני מדפיס את התוכן, הום פיילס, נכון? לא העברת אותו לשאלה המרכזית, אז זה לא הדפיס לך כלום, כי זה נמחק את הערך. כן, לא העברתי אותו לשאלה המרכזית, אז הוא הדפיס לי בדיוק מה שיש לו, כלומר כלום. אז איך, מה אני עושה עם הסקריפט המעולל שלי? נקודה. סקריפט 3. אני עושה לו סורס, אני לא מבצע אותו באמת. אני עושה ככה, ואז וואלה. אם אני רוצה למחור... למחוק מה? עכשיו לא בא להישאר עם הום פייל יחיד את הערך של זה. איך מוחקים משתנה? יש כל מיני דרכים. הדרך הכי הכי פשוטה זה פשוט להכניס לו ערך כלום. כלומר, הום פייל שווה לכלום. זהו. אין יותר משתנה. ואם אני רוצה לערוך אותו, אז אני מריץ את אותו קובץ אותו דבר? אם אתה רוצה לערוך את מה? את המשתנה. את המשתנה? תכניס לו ערך, מה שבא לך. אפשר הסבר על מינוס A ומינוס L, שיש חב ש... אוקיי, הסבר על מינוס A ומינוס L. אתם איתי? אתה יכול לשני לראות אותו בצקה? הנה הוא. שם למעלה. הנה. השורה השנייה. אבל איפה האקו שלו? עשית האקו בעצמך. כן. אוקיי, מה אני מבצע פה? אני מבצע פקודת LS, ליסט של כל הקבצים, שנמצאים בספריית ההום שלי. מאיפה הוא מכיר את ההום? זה בא ממערכת הפעלה. לא צריך לדאוג, לא חשוב באיזה מקום אני נמצא כרגע במערכת ההפעלה, יבצע, הפקודה הזאת תבצע ליסט של כל הקבצים בהום דירקטורי שלי. מה זה מינוס A? תראה לי את כל הקבצים, כי הרי דיברנו לפני שני מפגשים, וכולכם זוכרים בוודאי, שמינוס A אומר, תראה לי את כל הקבצים, גם את אלה שמתחילים בנקודה, שהם hidden. LS by default לא יראה אותם. ואני אמרתי, בוא נראה את כל הקבצים. ואז אני אומר, תספור עכשיו, word count. תספור לי את מה שקיבלתי ותראה לי רק את ה-lines, רק את שורות שקיבלתי, שזה בעצם מה שרציתי. כי בלי מינוס אלו יראה לי עוד כל מיני סטטיסטיקות על האוטפוט. כמות האותיות. או כמות האותיות, כן, ועוד כמה. לא רוצה, רוצה רק את שורות, קרי כמות הקבצים, זהו.
מאוד שימושי אגב, לא סתם אני נתתי את התרגילים האלה. שנמשיך? כן. יאללה, זמננו קצר וכן, אתם יודעים. כן, המלאכה מרובה. התניות. תקשיבו, זה סופר חשוב, כי זה בעצם מה שהופך את סקריפטינג לבאמת כלי סופר יעיל וסופר חזק. סתם לבצע פקודות זה מאוד חשוב, אבל מה אם יש לי משהו שאני צריך לעשות לו הערכה? עם מים. לא יודע מה הערך שלו. אני עושה LS, נגיד אני מחכה לאיזשהו קובץ של output שיופיע רק כאשר לאיזשהו פרוסס שאני מחכה לסיומו יסתיים, ויסתיים בהצלחה. אז אני כל נגיד 5 שניות דוגם את הספרייה ששם זה אמור להתבצע. ומה? אני צריך באיזשהו, איכשהו לבחון את התנאי, מתי הקובץ מופיע. נכון? אז אני צריך לעשות תנאי, condition. שלא לדבר על 1.5 מיליון מקרים אחרים כשאנחנו צריכים את זה באמת. אז conditions, הכי פשוט והכי straightforward, if, then, else, כאשר ה-else לא מחויב. הדוגמה רק בשביל הסינטקס. ככה זה כתוב בשל. בלי להיכנס יותר מדי לפרטים, כי אפשר לצלול פה עד מחר לדבר על זה. יש לי שני משתנים. סליחה. מספר A, מספר B. תעקבו בבקשה, כי שוב, זה משהו שזה עבודה יומיומית. ואז אני אומר, אם מספר A less than מספר B, תשימו לב סינטקס שוב. רגע, שאלה, אתה חייב לשים את הנם לפני, כי אתה רושם מספר? לא. השאלה אם אני חייב לשים נם? לא, סתם בא לי. כי רק לתת לכם אינדיקציה שזה מספר. זה שם וולונטרי, יכולתי לקרוא לו קוקו ומומו. אני יכול, וזה בדיוק, אם אני יכול להשתמש בפקודות אריתמטיות, זה שימוש בפקודה אריתמטית. זה הסינטקס, ככה אני משאיר שני מספרים. מספר אחד, שוב תשימו את העקבו אחריי בבקשה, כי זה באמת חשוב, מינוס LT, מינוס זה אומר פקודת השוואה, LT, less than, מספר B, סוגר מרובה, כי ככה אני בעצם אומר שזה התנאי. זה התנאי, ככה אני סוגר נקודה פסיק, או new line, then, מה שאני רוצה שיקרה, אם זה true. אם זה מספיק, אני יכול לשים פי, כי אם יש if הרי שיש פי, סגירה, ובזה נגמר העניין. אם יש לי else, כלומר, מה קורה אם זה לא, אזי אני שם else. אפשר כמה פקודות בבת אחד להריץ? אם זה... אקו אחד, אקו שתיים, אקו שלוש, מה שבא לך. זה הסינטקס. אידנטציה רק בשביל הנוחות לא מחויבת. אם כי כמובן מאוד מומלץ. למה אתה לא יכול לשים דן אחרי... לא, אני לא חייב לשים אלס. אם אין לי משהו, אני לא רוצה שום דבר שיתבצע, אם זה לא... לא, זה סבב. כן. אלס, כן, אני פשוט אומר, אם התנאי, אז. אחרת, זה. יש כאילו אלס איף כזה? נקרא שאלה מצוינת. כן, מה שנקרא, קלת הבול. כן. כדי לקצר וקצת לעשות את הסינטקס קצת יותר קרי במקרה שיש לנו מבחן התכנות יותר מורכב, הרי שיש L-IF. שוב, אני חושב שהסינטקס מדבר בפני עצמו. Uname מינוס S מחזיר, שוב, תשימו לי, יש פה שימוש מאוד לא מומלץ ב-Backquotes, אני פשוט עשיתי copy-paste ושארתי את זה כפי שזה. לא מומלץ, אבל עדיין זה מחזיר את הערך של מערכת ההפעלה. ואז אנחנו כאן פשוט בוחנים איזה מערכת הפעלה יש לנו כאן. איזה גרש? כאן? הייתה שאלה אם שני ה-backquote הזה, הפותח והסוגר, האם זה כמו דולר סוגריים? כן. אפשר להימנע מה-backquote, שזה יותר עדיף כמו שאומרים. תשתמשו בדולר סוגריים. אם זה כתוב ככה, תבינו במה מדובר, דוגמה איך לא לעשות.
ומה קורה? אם משתנה הסביבה שלנו שווה ל-FreeBSD, אז תכתוב FreeBSD. אחרת אם, אחרת אם, אחרת אם, ואם זה לא שום דבר, אז לא יודע מה זה, סגרנו. אני חושב שזה די זה ברור. למה $OS בגרשיים? כי זה משתנה. אני... למה זה בגרשיים? כי אני משווה שורות. זה לא מספר. סטרינגים. זה סטרינג. אם יש לי double quote, להבדיל מסינגל קווט, אז הוא קודם כל ייקח את הערך של המשתנה, ואת הערך של המשתנה בצורת סטרינג ישווה עם הסטרינג השני. תשימו לב שהשוואות בין הסטרינגים יש להם סינטקס טיפה שונה. אחרת זה אינטג'ר? כן, אחרת זה ככה. אחרת זה אינטג'ר, הייתה השאלה. ואינטג'ר, כלומר מספר, זה השוואה, מינוס LT, EQ וכאלה, אם זה סטרינגים, אז זה סימנים של השוואות. אם אני רוצה לעשות שווה למספר אחר, אתה יכול לנחש מינוס EQ, equals. אחרי אנחנו, יש לנו את כל ה... שוב, גם אם אתם לא זוכרים, הרי שגוגל תמיד יעזור. אני אף פעם לא טרחתי לזכור את זה ולא זוכר. less than. כן. EQ. equals. שוב. ואם אתם לא בטוחים, ואני אף פעם לא בטוח, גוגל. דוגמה נוספת, אם יש משהו יותר מורכב, וזה תמיד אותו תנאי, אפשר להשתמש בקייס. גם תשימו לב, פתיח קייס, סוגר, קייס בהפוך. קייס, יש לי משתנה אחד, ואני בוחן מה הוא מכיל. יש לי משתנה בר, ואז אני אומר, אם הוא שווה לפאטרן אחד, משהו זה. אם הוא שווה למשהו אחר, משהו זה. ומה זה כל הנקודה פסיק? ככה אני סוגר. הנה, אתה רואה? נקודה פסיק, נקודה פסיק, פעמיים, תשימו לב. זה אומר שזהו, אם עבר שווה לפאטרן אחד, אל תמשיך. זהו, הבנו, הקייס נגמר, ממשיכים הלאה. כמו אין כזה. תלוי באיזה שפה. רגע, זה אומר ש... כן, כן, כן. זה ההומור של... צריך לזרום עם זה. אבל זה קל, תראו. למה יש את הנקודה פסיק פעמיים? יש את הרעיון שאנחנו... כן, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. זה גם משהו לפקודות שנגמרות, ועזבו, לא נגמור בזמן אם נתחיל עם זה. אוקיי. אז זה בעצם הרעיון. קצת קריצה אחת למורכבות העניין. אנחנו יכולים לעשות נקודה פסיק, נקודה פסיק. זה אומר שברגע שהתנאי מתקיים, סוגרים את הקייס, תלתי משמע. אנחנו יכולים לעשות נקודה פסיק, נקודה פסיק, ampersand. זה אומר שתמשיך. כלומר, גם אם... מתי את משתמשת ב-if, מתי את משתמשת בקייס? הכי פשוט, מתי שבא לך. את מחליטה. אם זה תנאי פשוט חד ערכי, תשתמשי ב-if ואל תסתבכי. אם יש לי משתנה שאני יודע שהוא יכול לקבל כמה ערכים מוגדרים מראש וחשוב לך לדעת, אולי כדאי להשתמש באמת בקייס. הדוגמה היא פה בשקף הקודם. את רואה שאת בודקת את אותו משתנה ואת משווה אותו לכמה ערכים. כן, זו דוגמה קלאסית לקייס. זו דוגמה קלאסית לקייס. נכון. לעומת זאת, ב-if עדיף להשתמש כשה-if הראשון הוא בודק אם המשתנה הוא קטן מ-5, או האופציה אחרת שהוא גדול, הוא גדול שווה ל-5 וקטן מ-10, או שזה... כן, בדיוק. או שיש לך תנאי אחר בתכלית לבדוק כתלות בתנאי הראשון. כאלה. אז זה אל-if, אגב. בסוף את מחליטה. הקריטריון הוא קריאות הכול. כן. זה מה שאני שומעת פה עכשיו, זה דווקא מטריף, בטח שאין באמת איזו צורת עבודה שהיא נורא מוגדרת, אני מפגוש כל מיני סוגי קוד. את תפגשי, אין צורת עבודה מוגדרת. אבל תקשיבי, בשביל זה אנחנו נקראים software engineers. לא, אבל למה אני שואלת? תגידי בפייתון, כל מה שאתה כתוב בפייתון, ואתה תראה את...
לא. לא נכון. ממש לא. לא, אני אומרת... הייתה טענה שקוד פייתון של מישהו אחד ייראה כמו קוד פייתון של מישהו אחר? האמת היא שראיתי את זה, ראיתי ש... תקשיבי, איזה קיפאון מחשבתי. אז החוד שונות, דברים שונים... לא. כל אחד בסדר שלו. דווקא תמיד. בפייתון אני ראיתי כן. שיש כל דבר אפשר לכתוב בעשר צורות שונות. לא, אפשר לכתוב בעשר צורות, אבל אם... גם כאן. אבל הרעיון כאילו לקצר כמו שאתה... לקצר, לא. כן? לא. אני לא מסכים. אין רעיון לקצר, יש רעיון לפשט, לייעל ולשמור על קריאות. כשהיה לי צוות, חבר'ה שהיינו מקבלים לפעמים, חבר'ה צעירים אחרי אוניברסיטה, שהיו להוטים פשוט להוכיח את הידע שלהם ואת המקצועיות שלהם, היו כותבים קוד בשורה אחת שאי אפשר היה להבין אותו כמובן, ואז הייתי צריך להרגיע אותם ולומר, תקשיב, אנחנו יודעים שאתה טוב, בשביל זה קיבלנו אותך כבר, עכשיו כל קוד שאתה כותב בשורה, תכתוב אותו בבקשה בחמש, ואל תשכח את הקומנס. נשארנו 20 דקות. טוב, יאללה. אז שוב, יש כל מיני אפשרויות גם לקייס, איך לכתוב, אפשר לשחק עם זה. פחות שימושי יש לומר, אבל לפעמים כן, כמו בדוגמה הקטנה כאן, אני עושה ככה. אגב, זה האינפוט. תנו לי בבקשה איזשהו ערך, הנה אתם רואים, word hello is 1, 2, 3, ואז אני בוחן. אם הוא מכיל מספר, אני כותב numerical, וממשיך, אתם רואים ampersand. לא סוגר את הקייס, ממשיך. אם הוא מכיל גם אותיות בלואור קייס, ככה זה אגב מסומן, אז תכתוב לואור קייס. אם הוא מכיל גם אפר קייס, זה. ורק אז תסיים. אם זה משהו אחר, תסיים. ואז למעשה, אם אני מכיל גם אפר קייס, גם לואור קייס וגם מספרים, אני אקבל ואז זה וזה וזה. אינפוט. אבל זה כערת אגב, באמת. מה? כן, אני דווקא לא הייתי רוצה להתעמק בזה יותר מדי. הפרזנטציה תהיה? כן, כן. לא, בסדר, סתם. זה, כן, זה העמקה קצת. אני מיירזת לסוף דעתך. אוקיי, בסדר. אז שוב, אני בוחן את שורת האינפוט שלי, שהיא במקרה הלו 1, 2, 3. האם זה מכיל דיגיטס, מספרים, ככה זה מסומן. ולא ניכנס לזה למה. אז תכתוב numerical. הנה, אתם רואים? קודם כל אני כותב that's. רווח, ואז אני אומר, תכתוב numerical, ואתם רואים שהוא כותב numerical. מה זה מינוסים? לפשט ולא לעשות new line. להמשיך באותה שורה. כן. ואז numerical, וגם זה, וגם זה. אתם רואים שכל התנאים התקיימו, והוא כתב בעצם הכל. זה לגבי הקייס. פעולות בוליאניות. logical. אם משהו לא קיים, מינוס F זה, זה מבחן האם הקובץ מינוס, פייל קיים בדיסק. אז פה אני בוא נכן, האם הקובץ הזה, my file, קיים? כי אם לא, אני כותב file not found. לא, סימן קריאה, not. פעמיים ampersand, end. אם ג'ון שווה ל-21, תשימו לב אגב איך עושה, נעשה את ההשוואה במקרה הזה, ו... ג'סי שווה ל-9, אזי לכתוב את השורה הזאת. זה בעצם end? כן, זה בדיוק זה, logical end. כי אחד זה משמעות אחרת בתכלית בשל, וזה לא כאן. כנ"ל גם פה, למה צריך שני פייפים? זה אתם כן יודעים. אז end, גם ampersand יש לו משמעות עמוקה וחשובה. logical or, אפשר לבצע כמובן את הפקודות גם ככה. תשימו לב, יש לי פה שרשור של פקודות. אני עושה cut של קובץ, ואם ה-cut מוצלח, כלומר אם הפקודה הצליחה, אני עושה echo, ואם לא, אני כותב לא. אם היא הצליחה? כן. אז אתה כותב שהצלחנו, ואם לא, אני כותב לא הצלחנו. זה אגב שימושי מאוד באמת בפקודות חשובות בשל. בסדר? גם אם אור צריך לסוגריים או מרובעות? כמו שאת רואה. זה כבר, אם צריך סוגריים כפולות מרובעות,
זה תלוי אם את נמצאת בתוך סקריפט ובתוך התנאי, ואם לא, ואני לא רוצה להיכנס לזה, כי זה דיונים אינסופיים בסטאק אוברפלואו. יש לזה משמעות. כשאתם כותבים, אם אתם לא בטוחים, תסתכלו איך שכתוב כאן ותנסו לעשות דומה בשלב הזה. Okay. יש לזה משמעויות, זה באמת חשוב. בהמשך לשאלה איך אנחנו בודקים מספרים, זה דוגמית לבדיקה, equals, not equals, less than, less or equals, greater than, greater or equals. לא באמת מסובך. והערת אגב, לא אמרנו, סולמית בכל מקום בטקסט, חוץ משורה ראשונה, זה comment. ממנה והלאה עד new line, עד סוף השורה. עכשיו לגבי פרמטרים, אם אין שאלות נוספות. מה זה פרמטרים? פרמטרים זה בעצם מה אנחנו מספקים לסקריפט. כמו שראינו קודם, אנחנו רצנו שם עם הקייס סקריפט ונתנו לו משהו. אז איך בעצם אני מסתדר עם, כלומר, איך אני מעביר פרמטרים לסקריפט שלי? איפה הגמישות? יש לי פה סקריפט, סקריפט 5, שעושה אקו לדולר 1, דולר 2 ודולר 4. מה זה? זה פרמטר ראשון, שני ורביעי בדיוק. ואז אני אומר, אקו, מספר הפרמטרים הוא, תראו מה זה. ככה אני יודע כמה פרמטרים קיבל הסקריפט סך הכל. ואז איך אני מקבל את שורת הפרמטרים, את כל הרשימה, אני עושה דולר וזה, שטרודל. יש הגבלה למקסימום של מספר פרמטרים שאפשר להעביר? לא נתקלתי בזה. האם יש מגבלה? יש פרמטר של מספר 10, מספר 30, מספר 100? מספר 10 בוודאות, מספר 30 בוודאות כי ראיתי, מספר 100 לא ראיתי, ייתכן וכן. גזמתי. בוא נגיד אם אתם עובדים עם 100 פרמטרים, כדאי לחשוב, לארגן את הסקריפט או את הלוגיקה טיפה אחרת. אולי. אז שוב, זה הסקריפט, ככה הוא רץ. אני מעביר לו פרמטר 1, 2, 3, 4, 5, הוא מדפיס לי את הראשון, שני ורביעי, מספר פרמטרים 5, אם אתם לא מאמינים תספרו, כל שורת הפרמטרים גם נגישה. שאלה לי אליכם, יש לי פה דולר 1, דולר 2, דולר 4. אתם יודעים שבלינוקס מתחילים לספור מ-0. אז מה זה דולר 0 לדעתכם? זה השם של הסקריפט. תשובה נכונה. דולר 0 זה השם של הסקריפט. ככה אתם יכולים לדעת מה השם של עצמו, לפעמים זה חשוב. בסדר? יאללה, בוא נשחק עם פרמטרים. אני חושב שזה יהיה התרגיל האחרון שלנו. זה התרגיל האחרון שלנו. אם מעבירים פרמטרים סטרינג, אז מעבירים אותם בסוגריים? לא, אתה תראה. לא, אם הם מעבירים פרמטרים בגרשיים, תראה. פה אני העברתי אותם בלי גרשיים. אם הפרמטר שלי מכיל לרווחים, אני כן אעביר אותו בגרשיים ואפילו בגרש בודד, כדי שהוא לא יעשה שום אקסטרפולציות. כי אז הוא יתייחס אליו כפרמטר אחד שלם. כי רווח בי דיפולט אכן מפריד בין פרמטרים. נשאל, כולם רוצים להמשיך, אז נמשיך.
אני העליתי אותה לסלאק, ואחר כך אני אמיר אותה גם לגוגל סליידס, ואני אעלה אותה עוד פעם. הסלאק, כאילו, אני יכול לקבל על דרך האתר שלכם? כן. פתוח? כן. ואם זה לא עובד לך, אז תכתוב לי בפייסבוק, ואני אסדר. זה הראשונה בבעיה. זה באתר? למטה. למטה יש את כל הלינקים. האתר זו אפליקציה שאנחנו מפתחים, זה לא אתר. חשבתי באתר של דבופס. כן, כן. זה אתר ש... אנחנו מפתח בשיטות של דבופס על ידי חברי הקהילה לטובת הקהילה. אתם מוזמנים כאן לכתוב שם הכל. נכון. יש הרבה מקום לשיפור לאפליקציה. האתר שלנו הוא בעצם, זה סביבת התרגול. כל אחד, אם הוא רוצה להתרגל, בשיטות של אופן סורס, יש לנו גיטאפ, וכל אחד יכול להיכנס ולהוסיף עוד פיצ'רים, אם יש לנו שגיאות כתיב, אולי הגיע הזמן שנשתול כמה, כל אחד יכול להיכנס ולהתקן, או אם רוצים לפתח עוד פיצ'רים, כמובן שהם מוזמנים. ככה גם קצת להתרגל את החומר הנלמד. אני לא צריכה לראות כאילו אחד כזה את הפונדו. אני אגיד לך, פעם הצלחתי. גם אני. אני בעבודה, יש לי שתי מסכים, ואני מגדילה לגודל זה, אנשים מגיעים כאילו כל הילדים. יאללה, מה זה הפונדים האלה? לא רואה. אולי את צריכה משקפיים חדשות? אני צריכה משקפיים חדשות, זה בטוח. איך עלה? שלמים, כאילו, מסתובב נכנסה עם משקפה מצינצן. בסדר, כן. אם אתה לא בטוח, תשאל את גוגל. בסוף זה... הפוך ממה שהפעלת בו. לא, הפוך. הנה, הוא גם עליו. logical conditions and the Gilshammer vote. And they is on me, man, okay. זה לא סתם זורמים, מתקדמים. יש משמעות ל... לא חזק יש משמעות כאילו בתוך איף נגיד להיררכיה של המיטי לדון כן אז כאן אין נגיד בקייס אז אתה אומר לו איפה הוא יסיים עם הנקודה קצת נקודה קצת שמיים אבל באיף יש לך או שאתה עושה פי כזה סוף של איף או שאתה עושה אס אבל דאקס אתה יכול אתה יכול הרבה פקודות עד אלס או עד פי. אחר, מה אתה אומר? אה, כן, אתה חבר.
משנה כאילו כמה סקריפטים כותבים. לא, מה שעשיתי כשאני... כן, הנקודה הפסיק לצלם עצמו. אה, לא רגע, אני אסתם בלי. מה זה מיסים פה, ממש? תעשה פעמיים בכל צד. שנייה אחת, אני חברים, אני מתנצל, אני לא ציינתי דבר חשוב מאוד מבחינת הסינטקס. תשימו לב, באיפים, איך שלא תעשו איף, חייבים רווח בין הסוגר המרובע לבין מקרה הבוחן, גם בהתחלה וגם בסוף. חובה. מה שכן, אתה חייב את הסוגריים, כי זה בעצם מה שמבצע את ההערכה. מה שקורה בעצם זה נקודה, הסוגר. הייתי מסעדה כזו. הם ממש פרגים עולם בפלאש פרפייט שלנו. ראית? אלכס, זה בסדר שצילמתי אותך? אלכסנדר. סליחה. את אכלת אותה, לא אני. נכון. ‫אחד לא יבוא יותר. ‫-כן. ‫אתה צודק. ‫-יאללה. ‫טוב, חבר'ה. ‫נמשיך, רק תשלחי לי גם, ‫שאני אפחיד את הילדים בלילה. ‫הם גם ככה מפחדים ממנו. ‫טוב. ‫עקרונית, אנחנו בדרך כלל, ‫אנחנו מסיימים ב8:30, ‫האם תרצו להמשיך עוד קצת? יש התלהבות בקהל, יאללה, סגר. בוא נעשה את זה עוד רבע שעה. כן. שיהיה לנו רבע שעה ככה לסגור עניינים, כי אנחנו ב9 צריכים לפנות את המקום. אז יאללה. טוב, משהו לגבי התרגיל? נושא אחרון ובלי תרגיל נוסף. בלי תרגיל. שוב, אתם בסדר עם מה שכתבתם? כן. סבבה. שוב, אם משהו לא מובן, גוגל. או תשאלו אותי בכל, כאילו, דרך סלאק, דרך, כן, אני אשמח לעזור. דרך סלאק, אתם יכולים לשאול את אלכסנדר, הוא נמצא שם, גם עוד אנשים נמצאים שם. נכון. יש המון עזרה הדדית, אז אתם מוזמנים חופשי לשאול. כן. אנחנו מעודדים, אבל לשאול את זה בפומבי, ככה שגם אחרים ילמדו מהשאלות ומהתשובות. נכון. אל תהיו כמוני ואל תתביישו לשאול. במשפט האחרון, אין שאלה מפגרת. נכון. בסדר? אז כאילו, אין מקום כאילו להתבייש. תחשבו, כל אתם... כל שאלה היא לגיטימית. אתם במקום עבודה, אתם לא יודעים משהו. תחשבו איפה אתם חושבים שאתם תיראו, כמו שלאורה אמרה, מפגרים. במקום העבודה או בקבוצה המצומצמת הזאת, שפה תשאלו את השאלה. אם אתם עד כדי כך, זה בקטע שלא בטוחים. אין שאלות מפגרות. לא יודעים. האם אני יודע עכשיו בעיניים עצומות את הסינטקס שליף? לא.
אף פעם לא טרחתי לזכור אותם. יאללה, קצת מתמטיקה. אם אנחנו רוצים לחשב משהו, on the fly, ממש ככה, ישר בלי להתעמק יותר מדי, פעמיים סוגר רגיל, מכיל את הביטוי. אם אנחנו רוצים לקבל אותו כערך, עושים דולר וזהו. כמו שכאן. הכי פשוט שיכול להיות. אין מה להסביר, לדעתי. דרך נוספת עם פקודת expression. למה זה יותר טוב? כי היא יותר פשוטה כזאת, כאילו ממש ככה, on the fly. expression 6 פלוס 5. expression 6 כפול 5, אופס. למה אופס? כי כוכבית זה סימן מיוחד. אם אנחנו רוצים שהשל יקבל את זה ככוכבית, אנחנו צריכים לעשות backslash. עשינו backslash, קיבלנו תשובה. אם אנחנו רוצים שהשל יקבל את זה ככפול. כן. אחרת הוא יקבל, לא ממש יבין, כן, לא חשוב. אתם איתי? בסדר. אז יש עוד דרך נוספת. מה יותר טוב? מה שמתאים לכם. אין יותר טוב. let, אותה הגברת. ב-let אני משתמש בדרך כלל כשאני רוצה ממש לשים משתנה לביטוי שלי. זה יותר קרי. שוב, במה זה יותר טוב? לא... אותו דבר, פה זה פשוט ישר, אני אומר משתנה, כן. שימו לב אגב פה בביטוי, 4 כפול A מינוס 2, הסוגריים גם עם backslashים. או כאן C, B בחזקת 3 חלקי 2. בסדר. הדבר הזה הוא שימושי כשעושים כל מיני חישובים ובדיקות ב-if, ולפעמים רוצים גם קצת לדבק ולהדפיס את התוצאות, אז כבר זה במשתנה, רק מפיסים את המשתנה לפני או אחרי שעשיתם את ה-if. כן. כלומר, מגדירים את זה פעם אחת, וזה באמת. נכון. Basic calculator. זה כבר לחישובים באמת באמת מסובכים. כלומר, הוא מסוגל לחישובים מסובכים. הפקודות הקודמות עסקו בעיקר באינטג'רים. 2 פלוס 5, סבבה. 10 חלקי 2, סבבה. אבל לשורש ריבועי מ-2 עדיף כבר basic calculator. למה? אתם רואים למה. אנחנו יכולים לשלוט בכל מיני פרמטרים. למשל, scale שווה 8, זאת אומרת, תביא לי 8 ספרות אחרי הנקודה העשרונית. או כמו שכאן, סתם השתעשעתי, שמתי 50. ככה משתמשים בו. מה עשיתי כאן? אקו. 8 חלקי 2 כאינפוט לבייסיק קלקולטור. אז הוא חישב, לקח את השורה הזאת וחישב וקיבל 3. למה 3? כי by default הוא נותן אינטג'ר וחותך את החלק העשרוני. אם אני רוצה את החלק העשרוני, זה בדיוק מה שעשית, נגיד 8 תווים אחרי נקודה העשרונית, קיבלתי. רוצה 50 תווים אחרי העשרונית משורש ריבוי של 2, קיבלתי. גם לא... סתם שתדעו שזה קיים. לופים, לולאות. רק להשלים את הסינטקס של של. אם אתם תדעו את כל זה, אתם יצאתם, אתם יכולים לכתוב בקורות חיים, אתם יודעים של סקריפטים. בלי להתבייש. וגם בלי צחוקים. כמה יש לופים? יש גם, כמו עם איפים, יש כמה סוגים. לכל, אם כי כאן יותר קל להבין מה, מתי רוצים מה. יש את הלופ פור, קלאסיקה. לוקח סט שבדרך כלל מוגדר מראש, ידוע מראש, של ערכים, ועובר אותו אחד אחד. פור אי אין 1, 2, 3, דו אקו אי. 1, 2, 3. תשימו לב ש... להבדיל מ-if ו-case, אם יש לי for, אז אני סוגר אותו עם done. למה? ככה. הסינטקס על המסך. ואני חושב שהוא די מובן. מה שכן חשוב להבין, שבי דיפולט המבדיל בין ערכים הוא רווח. לכן אם יש לכם שורות שעלולות להכיל רווח, אתם לא תרצו להשתמש ב-for, או לפחות לא בצורה הזאת.
איזה לן כזה או משהו כזה שאפשר לשים גיל משתנה? מה יש לו? לן. אורך של... מילה. האם יש לו אורך של מילה? לא יודע, לא הסתכלתי. צריך לחפש בגוגל, באמת, לא יודע. ערכים וזה, מערכים. מערכים הוא, כן, צריך, אתה צריכה לפענח לו את המערך. כאילו, כאן מה שאת מביאה לו בעצם זה מעין מערך כזה מובנה, מוסווה. זה לגבי פור. וייל. מבצעים משהו כל עוד התנאי מתקיים. רק שתשימו לב פה שאת התנאי אנחנו, אתה משתנה את הקאונטר, אנחנו מגירים מחוץ ללולאה. ואז אומרים כל עוד הקאונטר, מה הוא? less than, קטן מ3. תשימו לב שהתנאי הוא בדיוק באותו הסינטקס כמו ב-if. למה? כי מה שרץ פה זה בדיוק ה-if. האם התנאי מתקיים? כי אם כן, אז תבצע. אז הוא עושה את כל הפקודות עד שהוא מוצא דן, ואז הוא חוזר לתנאי. ואז הוא חוזר להתחלה, עושה בחינה מחדש של התנאי. למה אי אפשר לשפשוט קאונטר פלוס שווה 1 פלוס הלטר זה? אתה עושה מתמטיקה, לא? זה ערך נומרי. זה לא C. זה לא C. זה לא שפת C. לינוקס, כאילו, קרנל של יוניקס במקור אמנם נכתב בשפת C, אבל זה עדיין זה לא. By default זה יהיה... let? לבצע את החישוב. לבצע את החישוב בצורה נומרית. דיברנו על זה על כמה שקפים לפני כמה דקות. כן, רצים עכשיו מהר מדי. until, בדיוק כמו אבל, רק הפוך. קודם מבצעים, אחר כך בודקים. קאונטר שווה 6, כל עוד הקאונטר קטן מ3, תבצע. קטן? לזן? אז לזן, הוא לא יבצע. כן. הוא אף פעם לא יעבוד בעצם. במקרה הזה לא. אתה צריך... כן, בסדר. לא. אוקיי, בסדר. כמו שאומרים, רציתי לבדוק אתכם. בדיקת הרנות. כן. צודק. אבל שוב, זה הסינטקס, תשימו לב, גם המבחן הוא באותו הסינטקס. כן. למה? כי זה בדיוק אותו, מה שרץ מאחורי הקלעים זה אותו בדיוק. כן. כל עוד. אז. טוב, את זה לא נבצע מפאת חוסר הזמן. אבל תעשו את זה בבית. כן. רצוי. לסיכום, בש, זה מה שאתם מקבלים כשאתם נכנסים למערכת ההפעלה, הוא עושה אינטרפרטציה, ככה אפשר לתרגם את זה, של פקודות, הוא לא מקמפל אותן, קרי, הוא לוקח את הפקודה ומנסה לבצע אותה במערכת ההפעלה כפי שהיא. אנחנו דיברנו על משתני סביבה, environment variables. חשוב רק לזכור שחלקם אנחנו מקבלים בחינם ממערכת ההפעלה או משל, ואנחנו כמובן יכולים להגדיר משתני סביבה מטעם עצמנו, ואנחנו עושים את זה ועוד איך. יש כמה שמות של משתני סביבה שהם reserved, כלומר שמורים, כמו username וכאלה, אבל לא, בסדר, common sense. אנחנו יכולים להשתמש במשתני סביבה כדי לאחסן גם output של פקודות, אנחנו יכולים לבצע עליהם כל מיני תנאים, אנחנו יכולים לבצע פעולות אריתמטיות ויכולים לספק פרמטרים לסקריפט, ואז לפענח את הפרמטרים, להתייחס אליהם כמשתני סביבה. ובסוף דיברנו בקצרה על לולאות. תודה רבה. ותודה כמובן לליאור ואלכס. תודה רבה לכם, תודה. ושוב, אם יש שאלות, אז תשאל.